אותך נוגע לי באוטו. אין בעיה. אוי, איזה כלב חמוד. הנה. מה הבעיה? זה המכונית שלי. אל תפגע לו באוטו, זה לא יפה. זה בשקט, לא אתה זה לא בעיה. מה את מתערבת? זה חניה של אבא שלך? צ'ארלס, במצלמה. חולה נפש, שלמו לחניון פעם, אל תיקחו חניה פרטית. חניה פרטית פה. שאני אשאל אותך מה לעשות. חניה פרטית פה. אני לא מחנה אצלך בסלון, גברת. בא לי לסרוק לך את כל האוטו. בסדר. תקשרי למשטרה, מה את מתנקנקת? למה אתה עושה בעיות? בשביל זה אתה עושה בעיות? אתה יודע מה? אני שם את האוטו פה, לא יזיז לך את האוטו. אל תזיז. זה מה שאתה רוצה. אתה תזיז אותו רגע שנייה, אז אני אצא, אתה תוכל לחנות. אתה צועק עליי? מה אתה צועק אותה ראש קטן? אל תיתן לי להתעצבן, עד עכשיו שתקתי. חולה נפש. אני אדפוק לך את האוטו ותראה מה אני... לך תעשה מה שאתה רוצה. עשית פח, מה אני רוצה? להזיז את האוטו שנייה, אתה אוהב לעשות בלאגן. מה הבעיה שלך, לעשות בלאגן? לא תשרוד לי את האוטו, כן? נשמע לך, אני דופק את האוטו, אין לי בעיה, יש לי ביטוח עם ביטול השתתפות עצמית, זה אוטו לא שווה 5,000. בסדר. אני יכול לזיין לך את האמא של האוטו. בסדר. אני אתקשר למשטרה, אני אגיש אליכם לתביעה. בסדר. מה זה יעזור לך? אני לא מבין אותך. לא, חמוד, לא. כבר הולכים. אתה לא הוא הולכת? עושה בכוונה, הוא נמצא מתעקש, שיזיז רגע שנייה את האוטו, הוא ייכנס... לא, חמוד שלי, לא. לא, לא. בצורה יפה, הוא עוצר את זה ככה, לא. ומצלם. מה זה יעזור לך? אז אני ארוס לך פה את הבניין. מה זה יעזור לך? יעזור לך עוד יותר. זה חבל על הזמן. עכשיו, מה הבעיה לך? תזיז את האוטו, יותר טוב לך לבוא לראות סרט? תראה סרט. מה הבעיה? מה הבעיה? סוף את האוטו שלך קצת קדימה יותר, מה? אל תיגע לי באוטו. אז תזיז את האוטו. לא מזיז. תזיז את האוטו. תתקשר למשטרה. לא, בוא נתקשר למשטרה, לא, מה אתה שם? יש פה ניידת ליד, לכו תדברו עם השוטר. מה אתה מפחד? אני יודע בדיוק מה אני עושה. דקה, תחליט. דופק לו את האמא של האוטו, הולך לביטוח, לא מודה, הולך לבית משפט. למה אתה עקשן? ככה, זה נוח לך ככה? לא מתאים לי שמחנים ככה בחניה זה שלי. נוח לך? לא מתאים לי זה נוח שמחנים לי לך בחניה ככה? שלי. זה נוח לך, אתה עושה את זה בכוונה. מה? אתה חנית אצלי בכוונה, נכון? מישהו הכריח אותך? יש פה חניון, 1,000 חניונים יש פה מעבר לפינה. אתה בלטות. מה אתה? עושה את זה בכוונה, עקשן. עקשן. טמבלים, ככה מתנהג.
פי? פי? לא חמוד.